התחבורה הציבורית בישראל היא בדרך כלל עניין מורכב, בעל משמעות תאונה. זמנה הגש לאוטובוסים, איך לומר, לא הכי מדויקים, בכל הארץ, קל וחומר בתל אביב הפקוקה והעמוסה. בדיוק לצורך זה פותחה אפליקציה בשם נטבס, אפליקציה שאמורה, אם לא להביא לכם את האוטובוסים בזמן, לפחות להגיד לכם מתי הם מגיעים. אפליקציה הושקע לאנדרואיד ולאייפון, יצאנו לבדוק איך היא עובדת. בואו ונראה. אוקיי, נטבס אפליקציה מיוחדת. מה שהיא עושה בעצם, בשונה מאפליקציות אחרות, זה לתת לך את השירות שאתה צריך, שהוא בעצם מתי האוטובוס שלך מגיע, בצורה הכי נוחה והכי מהירה והכי מדויקת. אם עכשיו אתה רוצה לדעת מתי אוטובוס 5 לדוגמה, קו 5 לדוגמה מגיע לפה, כי זה הקו שאתה מחכה לו, באמת אם תיכנס לנטבס תוך 3 או 4 שניות אתה מגלה בדיוק מתי הוא מגיע, גם אם הוא מאחר, גם אם הוא מקדים, גם אם הוא מגיע על השנייה, אתה תדע בדיוק את זמן ההגעה שלו. איך בכלל יודעים איפה נמצא אוטובוס ומתי הוא מגיע? ככה, על כל אוטובוס, אם אתם יודעים או לא, כל אוטובוס מגיע מהחברה שמייצרת אותו עם GPS שמותקן עליו. אוטובוסים החדשים, אפילו גם איזה 10 שנים אחורה. ובעצם עד עכשיו זה שימש את המפעילות כדי לעשות מוניטורינג על האוטובוסים, לראות איפה הם, מתי הם מגיעים, שהנהגים עושים את הדרך שלהם. ובתקופה האחרונה בטח שמעתם על זה, שמעו על זה בתקשורת אנשים, כולם. המידע הזה הגיע למשרד התחבורה והוא שחרר אותו למפתחים. כל מפתח יכול עכשיו לפנות למשרד התחבורה ולקבל גישה ל-GPS'ים של האוטובוסים. ה-GPS'ים האלה שולחים את המיקום של האוטובוס כל 15 שניות לשרתים של משרד התחבורה. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מקבלים את המידע הזה מהשרתים האלה, עושים עליו עוד חישובים של אילוצי פקקים, תנועה, רמזורים, עצירות בתחנות וכו'. ובעצם אנחנו לוקחים את המידע הזה, עושים עליו עוד איזשהו עיבוד ונותנים אותו למשתמשים. איך אפשר בעצם לעשות כסף מאפליקציה שהיא מיועדת לשימוש אחד ועיקרי בעצם? זו שאלת מיליון הדולר. שורה תחתונה, אנחנו החלטנו שאת האפליקציה שלנו אנחנו ניתן בחינם לקהל הרחב, כי היא פונה באמת לקהל מאוד רחב, ולקהל שלא לא רוצה ולא יכול לשלם על אפליקציות דולר או שתי דולר. אז באמת נתנו אותה בחינם. אז כמה משתמשים יש לכם ולאיזה פלטפורמות אתם בעצם תומכים? קיבלנו הענות. מדהימה, בחודש האחרון עברנו את רף ה-50,000 משתמשים, אנחנו ממשיכים לדהור קדימה, ובאמת אין לזה סוף, השמיים הם הגבול.